צהריים טובים למאזינים ולמאזינות שלנו. אנחנו בפרק נוסף בהסקט הניהולי שלנו, סטארט-אפ דאון. הפעם נדבר על אתגרים ביזמות, בניהול, אולי במשפחה והורות עם עדי וייס-הנדלר. אז למצטרפים ומצטרפות החדשים, אם יש עדיין כאלה, נזכיר שהפודקאסט שלנו עוסק בניהול בחברות ותהליכי צמיחה. בפרקים אנחנו מעלים כל מיני סוגיות ניהוליות וארגוניות שצפות מתהליכי הליווי שלנו בשטח, עם מנהלים ומנהלות בחברות שאותם אנחנו מלווים. הפרק היום הוא פרק מסדרת Your Voice, שבה אנחנו מעריכים אנשים מהתעשייה, מנהלים, מנהלות, שיספרו לנו בגוף ראשון על החוויות הניהוליות שלהם מהשטח, על האתגרים, וכמובן גם על הטיפים הכי טובים להצלחה. והפעם התארח אצלנו חברה יקרה ומיוחדת, עדי וייס-הנדלר, מייסדת ומנכ"לית שותפה בוואלו. וואלו היא חברת הזנק בתחום הפינטק. במקור מדובר במערכת טכנולוגית לאיתור, תמחור וביצוע עסקאות במניות של חברות טכנולוגיות פרטיות, מה שקוראים בז'רגון הסקנדרי. החברה עובדת בקשר צמוד עם הנהלות וחברות ודירקטוריון, וזוכה לגישה ייחודית לעסקאות בחברות בסיליקון ואלי ובישראל. חשוב לציין שהמערכת פתוחה אך ורק בפני גופים מוסדיים ומשקיעים כשרים. נדבר על זה בהמשך. שלום עדי. שלום מועד. לפני שאני אתן לך לספר על עצמך, אקדים וספר שאת בוגרת תואר שני במשפט מסחרי מאוניברסיטת רייכמן, מה שפעם כאלה קוראו במרכז הבינתחומי. היית גם עוזרת מחקר וגם לימדת קצת, בין התואר הראשון לתואר השני גם למדת בסין, באוניברסיטת בייג'ינג לשפה ותרבות, שפה שבה את שולטת שליטה רמה, ומודה שמהצד משעשע לראות אותך כותבת הודעות בטלפון מלמעלה למטה ובאיזה קצב. התנדבת בשדולת הנשים בישראל וגם ביד בשם, את אימא לשניים ממש חמודים רוב הזמן. את המשכת או עבדת ועסקת כעורכת דין בפישר בכר ואל ואוריון ושותפים, שאר השותפים שלהם, עברת לעוד משרד עריכת דין, החלטת לעסוק בייעוץ אסטרטגי לסין, השתתפת ועודך משתתפת בכל מיני תוכניות מיוחדות ליזמים, ובשנים האחרונות מנכ"לית ומייסדת שותפה בוואלו. אז אני אתחיל בשאלה, איך בכלל מגיעים מעולם עריכת הדין לסין? איך מגיעים איך העיסוק הזה בכלל גרם לך לחשוב על סטארט-אפ טכנולוגי? אני חושבת שהכל איכשהו התחבר והוביל מתוך מסע שהתחלתי אותו פחות או יותר בגיל 20. אני זוכרת שממש אבא שלי הוא דמות מאוד מרכזית בכל מיני צמתים של קבלת החלטות בחיים שלי. ואני זוכרת שדיברנו כשהייתי בת 20 על מה אני אעשה כשאני אהיה גדולה. וחשבנו והיו לי כל מיני מחשבות ושאיפות וחלומות, ואז הבנו שמה שהכי מעניין אותי זה להיות בעסקאות בינלאומיות, אשת העולם הגדול אם תרצה לקרוא לזה, אשת עסקים, ובנינו סוג של תוכנית. את ואבא שלך. אני ואבא שלי, כן. ומשם זה ממש היה כאילו, אוקיי, אז צריך ללמוד עכשיו, צריך לעבוד על עסקאות גדולות וקודם להכיר אותן מבפנים, ללמוד איך הן עובדות, לעבוד עם האנשים, לעשות אותה ממש כאילו מתוך הקרביים, וצריך לעבוד במשרד גדול שיאפשר לי גישה לעסקאות האלה וללמוד אותן ולהיות ממש שותפה בתהליכים, בחשיבה, במסע ומתן, בבנייה של ההסכמים, של המנגנונים. הרי הסכם הוא ממש מנגנון של איך אתה גורם לרצון של אוהד ועדי לעשות עסקה, איך אתה גורם לזה באמת לקרות, מבחינה רגולטורית, מבחינה טכנית, מבחינת אמון וביטחון בין הצדדים, מבחינת הערכה בעצם של מה הנכס שמוחלף כאן. זה ממש הכל אותו בסיס. אז נרשמתי ללימודי משפטים ומנהל עסקים, אימון וניהול סיכונים פיננסיים. אגב, יד ושם לא התנדבתי, התנדבתי עם ניצולי שואה. אבל זה לא היה במסגרת של יד ושם. ועוד כשנרשמתי ללימודים, אז אמרנו, אוקיי, וגם צריך איזשהו טוויסט, צריך משהו מיוחד. אי אפשר רק להיות עורך הדין שעושה כמו כולם, כדי כי זה עדיין לא עסקאות בינלאומיות להיות אשת עסקים. כי כדי לפרוץ אתה צריך אקסטרה. ואבא שלי עבד המון עם סין, הוא היה ממש מהישראלים שככה חרשו את סין עוד לפני שהיה שם משהו. הוא גם דובר את השפה? לא, אבא שלי הוא ממציא ומפתח וגאון, ושפות זה הדבר הכי רחוק ממנו. אז הוא ראה ממש את הצמיחה של סין, ואמרנו, כן, נלמד סינית, כי הם הולכים להיות כוח עולה בעולם.
אז באמת למדתי, סיימתי את התואר, נסעתי לבייג'ין ללמוד מנדרינית, וכשהתחלתי... זאת אומרת, חיית ממש את התרבות. כן, ממש... זו החלטה לא פשוטה, באיזה גיל עברת לשם? תראה, היום, אחרי הדברים שעברתי, זה לא נראה לי כזאת החלטה קשה, אבל אתה צודק, כשאתה צעירים, שולח את זה אותי לגיל 25... שהתרבות בה היא מאוד מאוד שונה. ש... לגמרי. אבל היה בי משהו, כנראה, גם באמת משהו טבעי, שמאוד התחברתי לתרבות, מאוד אהבתי, וגם המוטיבציה, ידעתי שיש לי זמן מאוד מוגבל, ללמוד סינית, וללמוד סינית זה לא רק את השפה, זה ממש כמו שאמרת, זה להתאמה לתוך התרבות שלהם, להבין אותם, להבין איך המוח שלהם עובד, איך הם עושים עסקים, זה סט כללים אחר לגמרי מהמערב. כל היחס שלהם לזרים הוא כזה שאתה חייב להראות להם שאתה מבין אותם, וכדי להתחיל לייצר את המערכת קשרים שמה. כלומר, אתה צריך לשבור איזשהו מחסום של אמון, כדי ממש להיות חלק משלהם. אז מאוד נהניתי, למרות שזו הייתה תקופה שבאמת, עד לסטארט-אפ, אני חושבת, עבדתי הכי קשה שמה, ועבדתי קשה, בהתמחות לא ויתרו לי, אבל עדיין, הלימודים בסין זה היה משהו מאוד מאוד אינטנסיבי, מין איזה ספרינט כזה ארוך ומתגמל. ואז שחזרתי, שהתחלתי לעבוד במשרד, אז כל הזמן ראיתי שיש, בעיתון הייתה פה עסקה עם סין, והנה הייתה שוב, הייתה השקעה של חברה סינית בישראל, כאילו זה ממש היו השנים האלה שהתחיל תור הזהב של הסינים בישראל, וזה היה מדהים, כי זה באמת יצא לי תזמון כזה שהיו פה כמה שנים, אם אתה מסתכל גם על הזנבות, אז זה משהו כמו עשור, של ממש בום כזה של עסקים סינים וישראל. וקרו שם עסקאות ענק. ואני בדיוק הייתי בתזמון הנכון, במקום הנכון, ועם הכישורים. אבל התוכנית שעשית עם אבא שלך לא הגיעה עד לשלב הזה, אני מניח. ידעת מה את רוצה, רכשת את הכישורים ואת הידע שאת אמורה לעשות, התעמקת בזה, אבל משהו עדיין גירד, משהו עדיין היה חסר בתוכנית. אני לא חושבת שהתייחסתי לזה ככה, אבל אני חושבת שבכל מקום שבו אתה נמצא, אתה כל הזמן מודד את עצמך ביחס אליך. אז ביחס לעדי בת ה-27, זה שבגלל שייצרתי לעצמי איזושהי יכולת, אז פתאום שמו אותי בשולחן, בסיטואציות שאחרת לא הייתי מגיעה אליו, כי אני דיברתי סינית, ואני יצרתי קשר עם הצד השני, או עם הלקוחות שלנו, ונתנו לי הזדמנות ממש לנסוע עם הראשים של המשרד, בפישר בחר, זה היה, עבדתי עם רובי בחר, הקמנו ממש עם רובי בחר ואמיר חן, הקמנו את הדסק הסיני של המשרד, זאת הזדמנות מדהימה למישהי שהרגע נכנסה למשרד, ואף אחד לא אמור להכיר אותה. יכול להיות שזה גם מין איזה תעוזה כזאת של מה יש לי להפסיד? אני אלך פה ואני אגיד במשרד לכולם שאני מדברת סינית, ומה יש לי להפסיד? בסוף הכניסו אותי לפגישה, והראו שאני באמת מדברת סינית, וזה מה שקרה, ואני יכולה לומר שאתה שותף מסתכל עליי בפה פעור, ואומר לי, את באמת מדברת סינית? ואמרתי לו, נו, אבל אמרתי לך, כי לא הבנתי איך הוא מופתע. ואז אחרי זה, עם דוד חודק ממש... מה שאת אומרת, היא תעוזר לגשר על הרבה מאוד פערים וחששות, כי שמזהים... מישהו מזהה את השפה, את שפת אמו, שאפשר לדבר, וזה אוטומטית נהיה הרבה יותר נוח. כן, וזה גם מראה על הנכונות שלך. כלומר, כשאתה... ההתכווננות שלך למענו. כן, עד כמה אתה מעריך אותו, עד כמה אתה נותן חשיבות לצד שלו, למה שהוא צריך ומחפש, כן. אוקיי, אז המשכת שם במשרד. כן, ואני חושבת שמשהו באופי שלי, תמיד היה לי ברור שאני... שאני רוצה לעשות משהו קצת אחר. אז גם כשנכנסתי למשרדי עורכי דין, שזה מקום מאוד שבלוני והיררכי, אז הנה מצאתי את המקום הזה לצאת ככה מחוץ לתוכנית. וגם אחרי זה שעבדתי עם דוד חודק, גם מצאתי את המקום לעשות דברים שהם טיפה מחוץ לשבלונה, ולפתח יכולות בעצם שהם לא היו הדבר הבסיסי שמישהו בשלב שלי אמור לעשות. ואז בשושב באמת יצאתי לדרך עצמאית, שזה היה
מאוד מתבקש, כי... וכבר ידעת מה את רוצה, או שאמרת בוא נזרוק את הספגטי, נראה על מה הוא ידבק? זה היה סוג של אותו דבר, נכון? הקמתי בעצם חברת ייעוץ, יחד עם שותפה סינית. פתחנו סניף בבייג'ין, סניף בשנחאי, ועבדנו עם לקוחות ישראלים וסינים על עסקאות בינלאומיות. כלומר, זה כל הזמן היה אותו מקום כזה של... אותו אזור. של גלובליזציה. אני חושבת שתמיד מאוד, מאוד אני צריכה את המקום הזה של לעשות משהו שהוא מערב הרבה תרבויות, הרבה... אני אוהבת להתאמה לתוך תרבויות ולהיות מסוגלת בעצם לתקשר עם אנשים לא רק בשפה שלהם, אלא גם במעבר, בתרבות שלהם. זה בין אם זה תרבות שהיא שונה מישראל, וזה בין אם זה גם עם בני אדם. אני חושבת שאני מאוד נהנית להתחבר לבן אדם שאיתי, לא משנה מה... את עושה את זה, לאור הכירות בינינו, את עושה את זה טוב, אני עדיין זוכרת את המשפט הראשון. מהו? אמרת לי, אתה לא תופס כאן מקום של מישהו. גם ביום האחרון עדיין חיפשו כאן עוד מישהו. וואו, אני זוכרת גם את המשמעות של זה, נכון? כן. אז אני אומרת, אני חושבת שאני פשוט אוהבת אנשים. טוב, כן. אני חושבת שאני אוהבת אנשים, כן. ואז התחלתי עם הייעוץ. זה לא נראה שסבת פשוט. לא, לא סבתי וגם לא סבלתי, היה לי טוב. אבל האמת היא שמשהו בי תמיד ידע שאני ומאיר צריכים לעבוד ביחד. לעשות משהו ביחד. רגע, ספוילר. אצלך, אנשים כאן לא בטוח שכל המאזינים יודעים. לוולו יש עוד מייסד, עוד שותף, שגם יותר מתעסק, אני חושב, בצד של ניהול העובדים, נכון? החלוקה, אם אתה רוצה להסתכל על זה בתור איזושהי מין הפרדה, אז זה מאוד קל להסתכל על זה בתור, אני בחוץ, מאיר בפנים. אז יש מזה, לכל אחד יש הרבה תפקידים ש... שנגזרים מתוך זה, כן. ואת מאיר הכרת עוד לפני ולו, אמרת אני רוצה לעשות איתו דברים, עשיתי איתו כמה דברים. נכון, את מאיר הכרתי למעשה כשהיינו בלימודים. אגב, במסגרת ההתנדבות עם ניצולי השואה, מאיר הקים איזשהו פרויקט התנדבות ארצי, של התאחדות הסטודנטים הארצית, והגיעו סטודנטים מהרבה מכללות ואוניברסיטאות, ואני הייתי אחת המתנדבות, ככה הכרנו, והשאר היסטוריה. זאת אומרת, התנדבת בשביל להכיר את מאיר. לא, כך יצא. יום אחד אולי נספר לך את הסיפור היותר ארוך של זה. ונהיינו זוג, ועברנו ממש מסלול שהוא מקביל אחד לשני, כלומר... אני למשל בעבודה שלי על עסקאות, אז עבדתי הרבה עם משקיעים, עם קרנות, עם משקיעים פרטיים, עם תאגידים שעשו השקעות. מאיר עבד עם החברות, עם סטארט-אפים, אז כשחברה של... אחלה שילוב. לגמרי, כן. אז הוא עבד הרבה עם היזמים, קצת עם הצוותי ההנהלה, אני חושב שזה היה בעיקר עבודה עם הפאונדרים, וממש מול הקרנות ומול המשקיעים. היו עסקאות שממש הפרידו והורידו אותו מעסקה או אותי מעסקה, כי לא יכולנו לייצג, כן. אבל זה ממש היה, השלים את התמונה. ותוך כדי שאת מתעסקת בייעוץ האסטרטגי לסין, את אומרת, אוקיי, יש לי עוד חלום, אני רוצה לעשות משהו איתו, עם הבן זוג שלי. כן, כאילו היה איזה מין שילוב של תזמונים. אם יום אחד תראיין את מאיר, אז אני אתן לך לספר לו, אני אתן לו לספר לך על ה... על המסלול קריירה שלו, אבל הגיעו איזשהו תזמון שאמרתי לו, אוקיי, זהו, עכשיו אתה עוזב את העבודה הזאת, ואנחנו חושבים מה אנחנו עושים ביחד. ומהר מאוד עלה הצורך הזה ששנינו ראינו באמת כבר לפני הרבה שנים, שזה בעצם מין איזה שלב שתחשוב, גם לפני 13 ו-14 שנה היה סקנדרי, אבל הוא היה הרבה פחות משוכלל, הוא גם היה הרבה פחות מקובל, ואנחנו ראינו... יותר מורכב לביצוע. מורכב לביצוע, צדדים שכמעט אין להם אפשרויות ואין להם ברירות יותר מדי. שוק שהוא מאוד לא... מפותח. לא מפותח, לא שקוף, עם הרבה חסמי כניסה, פערי מידע.
שמפריעים לצדדים. זאת אומרת שגם שמישהו רוצה להשקיע, הוא לא יודע אם כדאי, לא כדאי, זאת אומרת... הוא לא יודע להבין בכלל מה שווה הדבר הזה, וגם למי שרוצה עכשיו לעשות סקנדרי, הוא לא יודע להגיד, לא תמיד, הוא יודע להבין מה השווי של מה שהוא מחזיק. לפעמים הוא טועה למעלה, לפעמים הוא טועה למטה, ואין לו הרבה, אין לו הרבה מקום שיכול לתקף בעצם... בואי נדע למד, גם לפני שנים היו פחות יזמים, היו פחות אנשים שהחזיקו ב... זה נכון, ואני חושב שגם היה פחות מקובל, כאילו קראו לזה סוג של buyout. זה נתפס כמשהו שהוא... כן, שהוא לא מקובל, אגב, זה היה גם בתקופה שיזמים קיבלו משכורות, כמעט משכורות רעב, שלא הצליחו באמת להחזיק בית. כלומר, שיזם היה 8-10 שנים נוסע ברכב בן 20 שנה, והבית שלו כולו צריך להקריב כן. בשביל שהוא עכשיו יהיה יזם ויבנה איזה חלום שלא רואים ממנו, שלא נכון. נותן איזושהי יציבות. זו הייתה תקופה שהיא מאוד מאוד אחרת, אבל אני חושבת שמשם צמחנו וזיהינו את הבעיה והבנו וראינו גם כל מיני פתרונות שקמו והתפתחו לאורך הדרך, ככל שהשוק הזה קצת יותר נפתח, קצת נהיה יותר משוכלל. והפתרונות האלה הם היו כמו איזה, כל מיני פלסטרים בעצם, שאחד פתר זווית כזאת, את הזווית של הגישה, אחד פתר את הזווית של היכולת הטכנית, אחד פתר זווית של רגולציה. אבל לא משהו אחד שהוא one-stop-station. אבל לא משהו שהוא בעצם מסתכל על מה שאנחנו קוראים לו, המשולש של הסקנדרי. שזה אומר שזאת עסקה שאומנם היא נעשית בין קונה לבין מוכר, אבל... חלק לא פחות מהותי מהעסקה זאת החברה עצמה. ובשביל שהעסקה תוכל להתבצע בצורה שהיא יעילה, שהיא סקלבילית, שהיא פתוחה, שהיא מאפשרת לך כמי שעושה את העסקאות האלה גם לגדול בצורה סקלבילית, וממש לעמוד מאחורי העסקאות שאתה עושה, זה השיתוף פעולה של החברה. ובשביל שהחברה תשתף פעולה, אתה צריך לחשוב מה החברה רוצה. אתה צריך לחשוב איפה הנקודות כאב של החברה. שזה יכול להיות הפאונדר, זה יכול להיות ה-CFO, זה יכול להיות ה-GC, כל האנשים האלה שבעצם הדירקטוריון, ואתה צריך לחשוב על נקודות הכאב בעצם של כל אחד מהגורמים האלה, ולהבין, לא איך אתה שם עליהם פלסטר או מחבל להם אותם, איך אתה בונה פתרון שהם שמחים איתו, שהם חיפשו אותו, כי פתרת להם בעיה. שעסקה לא תהיה משהו רע בתוך הדבר הזה, אלא משהו טוב. אלא הפוך, זה אינטרס של החברה לעשות את זה בצורה שהיא כזאת. בצורה של שקיפות, של אמון, של ביטחון, של ודאות, שמירה על המידע של החברה. כלומר, יש המון המון אספקטים בזה, שאתה חייב לקחת בחשבון. שאם המעורבות של החברה תהיה נכונה, זה גם יהיה לתועלתה. בדיוק, בדיוק. ואתה חייב לעשות את זה בצורה כזאת, כדי שבאמת יתבצעו עסקאות שהן נכונות ושהן יעילות. אבל יש לי שאלה, במסע הזה, זה עדיין החלטה של זוג צעיר, שיש לו משרות מבטיחות, את בחברת ייעוץ ועם רקורד מהר במשרד עורכי דין, זה סיכון, לא? כאילו, זה החלטה, לא נראה לי החלטה בא לנו לעשות משהו ביחד. זה לא לפתוח פוד-טראק. עכשיו לדעת להיכנס למקום מסוים, לא לדעת כמה זמן זה ייקח, בחוסר ודאות מאוד גדול. אז אני חושב שיש פה שני גורמים, וגם אני ומאיר מאוד שונים ומשלימים אחד את השני. ויש פה שני גורמים שמשחקים משחק שהוא הדדי ומשלים. אחד זה, אנחנו אנשים שלא נותנים לפחד לעצור אותנו, אוקיי? אנחנו... יודעים עד כמה שזה, שאפשר לדעת, שבן אדם יכול לדעת מה זה משהו שאתה מפחד ממנו רק בגלל פחד, ומה זה סיכון שהוא סיכון שאתה צריך לקחת אותו בחשבון. אני חושבת שאנחנו קצת, בדיעבד הוכחנו שאנחנו יודעים לעשות את ההבחנה ואת ההפרדה הזאת, ומתי אפשר לקפוץ למים כי המים הם בטוחים ואתה רק צריך להגיד 3-4 ולקפוץ אליהם. וכפועל יוצא מכך, אתה גם מוודא קודם באמת שהמים הם בטוחים. עכשיו, מה זה בטוחים? זה לא שאתה נכנס עכשיו לבריכה של 30 סנטימטר עם גלגל כן. ומצופים. אנחנו מדברים פה על סטארט-אפ, כן? נכון. אבל שאתה יודע להעריך את הסיכונים, שאתה יודע לגדר את הסיכונים, ושאתה גם יודע בעצמך בבית על מה אתה לוקח סיכון ועל מה לא. ואת יודע גם על מה אתה מוכן לוותר ומה הם ההשלכות של הדבר הזה. בדיוק. כמו שכשהקמנו את ולו,
אז את ההתחלה מימנו מתוך התקציב שלנו, כי רצינו קודם כל להראות שיש הכנסות, שיש עסקאות, שיש הוכחת יכולת אמיתית. עכשיו... זאת אומרת, לבנות את זה בעצמכם, בלי תלות בגורמים שיתחילו... בדיוק. לעשות את זה כמו שאנחנו חושבים שזה נכון, ושיהיה לנו גם את החופש להבין לבד. מה שגם נותן לכם מנוף אחר כך. כי אתה כבר בא עם משהו מוכן, משהו מבושל. מצד שני, לא היינו ממשכנים את הבית בשביל זה. כלומר, ידענו לגדר את הסיכון שאותו אנחנו מוכנים לקחת, ושגם בניתוח אותו נכון לקחת. אני כן עודה שמאיר הוא הרבה יותר האנליטי מבינינו, הרבה יותר השקול, הכל אצלו מאוד מאוד מדוד ומחושב, ואני זה יותר יצירתיות ורעיונות ודברים שהם... צריך מישהו שמדליק את השריפה ומישהו שיודע לחבות אותה. לא, חס וחלילה, זה נראה לי דרך מאוד מאוד גרועה לבנות סטארט-אפ, כל היום להדליק שריפות ולחבות. אולי צריך מישהו שיגיד, בוא נבנה כאן מדורה, ואז הוא יבדוק, בסדר, בוא נראה רגע שזה באמת רעיון סביר. ותגידי, איך החלטתם את התפקיד? זה כל כך היה ברור. כאילו, זה... זאת אומרת, על בסיס התכונות המולדות שלכם והכישורים ומה שכל אחד אוהב לעשות. כן, תראה, יש פה כמה דברים. אחד, זה מאוד, מאוד היה טבעי מה כל אחד אוהב ויודע לעשות, ומה כל אחד לא חזק בו, והשני דווקא כן. שתיים, זה המון אמון, כי בסוף אנחנו ביחד המון שנים. שברוב המערכות הזוגיות יש, זה מבוסס על זה. זה... בדיוק. אבל אני אקח דווקא כיוון הפוך. זה לא קשה, כי מתי לא מדברים על עבודה? מתי איזה דיון או ויכוח, דיון זה פשוט שם יותר יפה לוויכוח, בבית גולש לעבודה ומתי להפך? מתי זה זמן שהוא רק זמן עם הילדים של שניכם ביחד, ומתי זה בואו נסמן וי ונמשיך עם המשימות, כי כשיש לחץ לאחד מכם אני מניח שזה לשניכם. איך עושים את ההפרדה הזאת? האם יש בכלל הפרדה כזאת? מתי אתה לא חושב על הילדים שלך? אני כמעט, אני לא יודע אם זה יותר בידי, אבל אני חושב עליהם די הרבה. זה אותו דבר. אותו דבר, זה לא יוצא לך מהראש, זה תמיד שם. כן, אבל אני ברוחת שיש שאני לא מדבר, למשל, עם עדי על העבודה שלי. אני אספר לה ביום יום, כי היא לא מכירה. עכשיו, אתם מכירים את העבודה של השני. אז יום שישי, יש כאילו איך... זה מפריע, זה לא מפריע, זה... אז יש את העניין של מתי זה נמצא אצלך בראש, וכאן התשובה היא בדיוק כמו הילדים. זה תמיד שם, זה תמיד. אין לך מקום שבו אתה מתנתק, זהו, אני לא חושב על עבודה. זה לא קורה. כן יש איזון שבו אתה... עכשיו, הוא אף לא מדויק, כן? זה נורא ברור שברוחות שישי אין מה לדבר על עבודה. בטח כשאנחנו בנוכחות של הילדים, כן. השיחות האלה, אנחנו... הם לא מעניינות אותם נכון. יותר מדי, לפעמים מקשיבים, אבל זה לא שיחות שהם יכולים להשתתף בהם. כן, זמן איכות שהוא אחרי צהריים עם הילדים. אני לא אגיד לך שאנחנו לא חוטאים ולפעמים כן עונים לטלפון או כן עושים משהו, אבל כל הזמן מנסה לאזן את הדבר הזה. שניכם מובילים את החברה, אם יש עכשיו בורד או יש ישיבה חשובה, שניכם צריכים להיות נוכחים. זה לא שאחד יכול להיות בבית עם הילדים והשני, כמו שיש במשרות שהם... זה הופך את זה ל... צריך יותר לתכנן, נראה לי, את הלוז של החיים. נכון, מבחינת לוז טכני הוא מאוד מתוכנן, והוא מאוד עם הרבה גיבויים. כי כן, יש פעמים שהילדים שלנו עוד לא גדולים, כאילו הם לא נשארים, זה לא עכשיו טינג'רים שלא מעניינים. כן, אבל זה משתנה, משנה לשנה. כן, אז יש לנו בת 7.5 ובן 6, זה עדיין שלבים, זה לא תינוק. כן. אבל זה עדיין שלבים שכמובן אחרי צהריים אנחנו איתם, ולפעמים יש סבתא, ועכשיו ברילוקיישן לקליפורניה אנחנו מוצאים את הפתרונות האחרים. יש שם כל מיני גם חוגים וזמנים שאתה בעצם מוצא לך את החלונות, ובייביסיטר, ואתה בעצם כאילו כמו כל זוג עסוק אתה מוצא לך את האיזון, ולפעמים הוא קצת יותר כמו שאתה רוצה, ולפעמים הוא לא כמו שאתה רוצה. עד כאן זה נשמע כאילו הכל הלך חלק. היו גם משברים בדרך? לא, הכל חלק. מה זאת אומרת? זה סטארט-אפ. לא משהו... אז אני אדייק את השאלה.
האם היו משברים, והאם היו כלים, יזמים למשל, מייסדים, או אנשים שנעזרתם בהם בשביל לחשוב, אנשים ש... אחד, כיצד הם עזרו, ושתיים, מה לקחתם מהם? אז ברור, כל הזמן, החיים כסטארט-אפ זה... אני אפילו לא יודעת להגדיר כבר מה משבר, כי כל פעם אתה חושב שהגעת לשיא, וניצחת אותו וזהו, ואז בטח במדינה כמו שלנו, ואז מפילים עליך משהו חדש. אז תחשוב שאני ומאיר הקמנו את החברה, ואז הילדים היו קטנים, בשיא קורונה, כאילו בתחילתה של הקורונה התחלנו את ולו, וזאת הייתה התקופה, אז חשבתי הכי גרועה שהייתה יכולה להיות, כי החוסר ודאות בטח להורים, לילדים, שאני חושבת שאנחנו אוכלוסייה ש... שהכי שכחו שהיא צריכה לחזור לחיים שלה, כל הזמן בידודים וסגרים, ואין לך יכולת לתכנן לוז. אז צלחנו את הקורונה, אמרנו, וואי, כל הכבוד לנו, איזה יופי, באמת, נעבור הכל. תמשיך, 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 בום, משבר של הייטק, בעולם, בישראל, שווקים צונחים, אתה לא יודע מה קורה. טוב, ממשיכים, גריט, כל הזמן, המון המון גריט. וכל פעם יש אחד שהוא קצת יותר מצליח לתת את האופטימי שבמערבולת הזאת עברנו. ממשיך, ממשיך, בונה. רפורמה משפטית, דרמה מאוד גדולה. לא סיימנו בכלל לעבור את הדרמה הזאת, שביעי באוקטובר. כן. ששביעי באוקטובר זה היה... זה כבר היה הרבה, זה כבר היה מעבר לעבודה. אם עד אז הרבה דברים, כמובן, גם נגעו באישי. מסכים איתך, זה אירוע מכונן. זה משהו ש... אני מאוד מקווה שהוא לא יהיה רק אי עצוב, אלא גם אירוע מעצב. שנעצב מזה דבר יותר טוב. זה תמיד מעצב. תראה, אנחנו באמת, שאנחנו מסתכלים אחורה, מכל משבר צמחנו יותר. באמת מכל משבר, וכל מכה שחטפנו, צמחנו יותר למעלה. אבל זה עם צלקות, זה פשוט עם צלקות, כאילו היה לזה מחיר. ולאורך הדרך, היו אנשים שנעזרתם בהם, שחשבתם איתם? כל הזמן. אני יש לי מאוד אופי של תמיד לאורך כל החיים הייתי מוצאת לי מנטורים. תמיד, בכל שלב. את אבא שלך הזכרת בתחילת הדרך. אבא שלי זה נולדתי, זה לא חוכמה. זה פוקס. זה לא זוקפת את זה לזכותי, אבל אפילו בלימודים הייתי, אם היו מקצועות שאהבתי, אז המרצים הייתי תמיד מתייעצת איתם, ואחרי זה בעבודה במשרדים, ותמיד הייתי מוצאת אנשים שאני look up to them, ומייצרת את היכולת גם ללמוד מהם ולשמוע מהם, שזה מדהים. אז דמות מפתח שליוותה אותנו באמת משלבים מאוד התחלתיים, זה אייל גורה שהוא יזם ומשקיע, והוא חווה את הכל מכל כך הרבה זוויות, ובעצם כל שיעור שהוא אצלו זה דברים שהוא כאילו עשה כבר את הדרך ויכול לחסוך לך לעבור את הבורות והנפילות. יש עוד המון יזמים שאני פשוט כיזמים, אני אוהבת אותם, אני מעריכה אותם, ואני כל אחד מוצאת את המקומות שבהם הוא מוכן לתת לי את קצת מהידע שלו, בין אם זה שאלות, בין אם זה התייעצויות. זה משהו שמאפיין את האנשים בישראל, לא? את היזמים. ממש. הארגון והעזרה והיכולת פשוט לבוא ולהתייעץ, לחשוב ביחד, בלי לחשוש. כן. והכי כיף זה כשיש אנשים שעושים את זה בצורה שהיא כנה. כי כשאתה יושב עם מישהו אחד על אחד, הוא לא נותן לך פיץ', הוא באמת נותן לך מהניסיון שלו. כן. והוא עבר את זה, הוא יזם בעצמו, או היא יזמת בעצמה. הם עברו את זה, הם יודעים. זה מאוד, זה משהו שמאוד עוזר תמיד. צריך גם להיות מוכן ובשל לזה, לדעת לבקש עזרה, לדעת לבקש לחשוב עם מישהו, זאת אומרת לא להתבייש במה שאנחנו לא יודעים. אם נניח מישהו רוצה, דיברת קודם על גופים מוסדיים ומשקיעים כשרים, מי שרוצה להשקיע דרך ולו, מה הוא צריך לעשות?
אז אוקיי, זה לא תהליך שהוא צריך לעבור בשביל להיות יכול להשקיע, התהליך הוא בעצם התהליך של הוידוא שאנחנו עושים ורגולציה, אבל משקיע כשיר זה הגדרה בחוק שהיא מאוד ברורה. יש שלושה קריטריונים שאתה, אחד זה הון נזיל של 8 ומשהו מיליון שקלים, ואז השניים האחרים זה שילוב של הכנסות והון עצמי. אז אלה המשקיעים שמי שעומד בהגדרת החוק הזאת ויש לו את האישורים, אז הוא יכול לגשת בעצם להשקעות. גופים מוסדיים זה כולם, החל מקרנות פנסיה ודרך קופות גמל, פמילי אופיסס. יש משהו שקורה, לא? יש איזה חדשות שתרצי לשתף? כן, יש משהו מאוד מרגש, שיתוף פעולה שרקמנו ביחד עם בית ההשקעות, הוא הכי גדול בארץ, הוא בין הגדולים, אני לא יודע, תמיד רוצים להיות צנועים, אז בוא נגיד בין הגדולים, מיטב, שכולם מכירים, ויש לנו שיתוף פעולה ביחד איתם, הקמנו קרן שמשקיעה בעצם בחברות שהן עומדות בקריטריונים שקבענו לקרן הזאת, ויש להם פוטנציאל לתשואה ופוטנציאל לאקזיט, ואלה השקעות שהן בעצם דרך המערכת של ואלו, דרך היכולת אנליזה והבדיקה והגישה לעסקאות שיש לוואלו. אז אני חושבת שגם מהתהליך הזה, כשאתה עובד עם גוף מוסדי בסדר גודל כזה, קודם כל מהתהליך של הבנייה הזאת, עד שהגענו לשותפות הזאת, זה תהליך שהוא מאוד ארוך, due diligence, בדיקות, פגישות עם כל השכבות שם פחות או יותר, והוא תהליך שמאוד, אני חושבת, גם עוזר לך ללמוד על עצמך, וגם משכלל לך יכולות תוך כדי, ועכשיו ממש כשהם שותפים בדבר הזה איתנו, ואנחנו עושים איתם עבודה משותפת, זה הכניס אותנו, יש לנו פתאום כל כך הרבה אספקטים, שהם אולי קצת קורפורט, כלומר, יש המון נהלים ופרוצדורות ותהליכים שאתה צריך לעבור, וכסטארט-אפ זה מין איזשהו אקסלרטור כזה לתהליך התבגרות שלך. כי אתה לא לומד לבד, צומח לאט, ואז מתחיל להכניס אל עצמך את הנהלים, אתה פתאום על איזה, על סטרואידים עושה את זה ביחד עם שותף, שזה מה שהוא עושה כל החיים שלו, ואתה עכשיו נהיית חלק מזה, אז זה גם, זה תהליך שהוא מדהים. הרבה הצלחה, אני מאחל. תודה. יש לי, אני חושב, עוד דבר אחד, ואז יהיה לי שאלה מתוקה לסיום. אז אחד, לא מזמן יצאתם עם איזה מיזם מיוחד, מקסים וחשוב, בעצם ניצלתם את הפלטפורמה החכמה שיצרתם, כדי לאסוף כסף מחברות טכנולוגיות, עבור ילדים שניצלו מהאירועים של השבעה באוקטובר, קראתם לזה קרן למען ילדים. את רוצה להרחיב מעט? כן, זה לדוגמה משהו שצמח מתוך משבר. אחד הדברים שהיו בלתי נסבלים לכולם, זה שאנחנו ממשיכים בחיים שלנו, וקרה מה שקרה. וחלק מהדברים עדיין קורים. יש אנשים חטופים, יש ילדים שהתייתמו, יש אנשים שעברו זוועות שבן אנוש לא אמור. יש אנשים שעוד לא חזרו לביתם, בדיוק. לקהילתם. כן, וזה הסוג של, אני יודעת, תרפיה או משהו לפתור את הדיסוננס הזה. שהיה קשה עם העובדה שהשמש ממשיכה לזרוח כל בוקר, כשהעולם אמור לעצור אחרי מה שקרה, והוא לא עצר. כדי לסיים עם משהו מתוק, אני מניח שמי שהאזין לנו עד עכשיו, היה שמח לקבל ממך עצה או שתיים, ליזמיות בתחילת דרכן, ליזמים בתחילת דרכם. מה היית מציעה להם? לא שאת סיימת את שלך, אבל כן. מתוך המסע שסיכל פה. אז אתה יודע מה, אז זאת ההצעה הראשונה. למצוא אנשים שסומכים עליהם, שמרגישים בנוח איתם, שעשו דברים, שממש יש להם, שרואים שהם עשו דברים, כדי להתייעץ איתם ולקבל את הזווית שלהם. לשבת ולעבוד בוואקום,
זה לא מייצר הרבה, או שלפחות זה לא מייצר באותו קצב ובאותה רמת יכולת, כשנעזרים. וזה באמת שוק, כמו שאמרת, פתוח, נעים, מקבל. תבקשו מאנשים, אפשר, לא תמיד תבקשו קפה, כי לא לכולם יש את הזמן לקפה. אם יזמים פעילים, אין להם זמן לקפה עם אף אחד. שיחת טלפון או וואטסאפ, אני לא מכירה מישהו שלא עונה. וזה מאוד מאוד עוזר. זה גם נטוורקינג שהוא מאוד חשוב בסוף. כי גם אם היום זה שאלה קטנה, בעוד שנתיים זה יכול להיות משהו שהוא גדול, ואנשים האלה יכולים פתאום לתת חלק שהוא יותר משמעותי. והעצה השנייה היא שאני חושבת שזה חוזר לתחילת השיחה שלנו, שאם הבנתם שיש משהו שהוא אתם רוצים לעשות אותו, בדקתם, הוא נכון לעשות, אז תתחילו. זאת אומרת, אם משהו מקונן בך, לא לחכות עכשיו ל... תתחיל. אל תקפוץ מעל הפופיק. אל תמשכן את הבית. אל תעשה... תכבול את עצמך בחוזים שלא תדע לצאת מהם. אבל קודם כל תתחיל. כי הרבה מהלמידה והעבודה האמיתית היא לא נוצרת מתוך רק לשבת ולחשוב. היא מהלעשות ולנסות ולפגוש את השוק ולראות איך השוק מגיב למוצר שלך, ורק אז אתה תדע לתקן אותו. זה לא עזור שתשב בבית שוב ושוב על הסרטוטים או על הרעיונות או על המחקר שוק, על התוכניות שבנית לעצמך. אתה צריך ללכת לפגוש את השוק, לקבל מנו סתירה או לקבל מנו חיבוק, ולדעת משם איך לתקן. תודה רבה. לפני שניפרד, אני אזכיר שכל מי שיקשיב עד כאן, אנחנו ממש נשמח שתדרגו אותנו בספוטיפיי או באפל פודקאסט, תלחצו על מעקב ותדאגו שנגיע לעוד מנהלים ומנהלות ונצליח להשפיע על עולם ניהול ועבודה. עדי, תודה רבה, היה לי ממש כיף לארח אותך כאן. תודה לך, אני ממש שמחה שהצלחנו.